אני מרגיש שאהבה, עדיין לא חוויתי אהבה אמיתית. עכשיו אתה, יש לך אהבה לבת שלך, מה אתה רוצה? אהבה אחרת התקבלתי, לא לילד. אז איזה אהבה אתה רוצה? אהבה לאישה? לא, לאישה לא, לגבר, אני לא נמשך לאישה. אני לא יכולה לדעת, אני לא יכולה להגיד לך כלום, אני לא יודעת אם גבר לגבר תהיה לו אהבה כמו שאיש בין איש ואישה. אני לא יודעת, לא מאמינה שיש דבר כזה, לא קיים, לא יהיה. היית רוצה בשביל האושר שלך? שאני אביא כן סתם אישה כדי ש... לא. לא. זה אני... הייתי רוצה סתם... אני גאה בך, את יודעת למה? כי את אומרת... להכניס לי סתם אישה לבית? בית. לא. את אומרת, תהיה אמיתי עם עצמך. נכון. זאת הסיבה שאני יצאתי מהארון. אם אחר אני יוצא עם בחור, מביא אותו לבית. לא. מה זה? לא מעניין אותי מה הוא ומי הוא. לא רוצה אותך שתבואי אליי עם גבר. מה את למה? תזרקי אותי מהבית. אני לא אזרוק אותך מהבית, אבל אני אומרת לך מהראש שאני לא מקבלת את זה. אני אומרת לך את האמת, אני אוהבת אותך, אתה הבן שלי. מקסימום אני אבוא. את העיניים שלי אני אתן לך. אז אני אבוא. אבל עד כאן. בית שלי לא יהיה דבר כזה.